ויהי בימי אחשוורוש, הוא אחשוורוש המולך מהודו ועד כוש, 27 מהמדינה. בימים ההם כשבט המלך אחשוורוש על כיסא מלכותו, אשר בשושן הבירה. בשנת 3 למולכו עשה משתה לכל שריו ועבדיו, חיל, פרס ומדי, הפרטמים ושרי המדינות לפניו. בהראותו את עושר כבוד מלכותו ואת יקר תפארת גדולתו, ימים רבים 800 יום. ובמלאת הימים האלה עשה המלך לכל העם הנמצאים בשושן הבירה, למגדול ועד קטן, משתה 7 ימים, בחצר גינת ביתן המלך. חור, כרפס ותכלת, אחוז בחבלי בוץ וארגמן, על גלילי כסף ועמודי 6, מיטות זהב וכסף על רצפת בהת ושש, ודר וסוחת, והשקות בכלי זהב וכלים מכלים שונים, ויהי מלכות רב כיד המלך. והשתייה חדת אין אונס, כי כן ייסד המלך על כל רב ביתו, לעשות כרצון איש ואיש. גם ושתי המלכה עשתה משתי נשים בית המלכות אשר למלך אחשוורוש. ביום השביעי כטוב לב המלך ביין, אמר למהומן בזתה חרבונה בקתה והרגתה, זתה וחרקס 17 איסים המשרתים את פני המלך אחשוורוש, להביא את ושתי המלכה לפני המלך בכתר מלכות, להראות העמים והשרים את יופייה, כי טובת מראה היא. ותמאן המלכה ושתי לבוא בדבר המלך אשר ביד הסריסים, ויקצוף המלך מאוד וחמתו בערה בו. ויאמר המלך לחכמים יודעי העיתים, כי כן דבר המלך לפני כל יודעי דת ודין. והקרוב אליו קרשנה שתערת מתה, תרשיש מרס מרסנה ממוכן, 17 פרס ומדי, רואה פני המלך היושבים ראשונה במלכות. כדעת מה לעשות במלכה ושתי, על אשר לא עשתה את מאמר המלך אחשוורוש ביד הסריסים. ויאמר ממוכן לפני המלך והשרים, לא על המלך לבדו עבתה ושתי המלכה, כי על כל השרים ועל כל העמים אשר בכל מדינות המלך אחשוורוש. כי יצא דבר המלכה על כל הנשים להבזות בעליהן בעיניהם, באומרם המלך אחשוורוש אמר להביא את ושתי המלכה לפניו ולא בא. והיום הזה תאמרנה שרות פרס ומדי, אשר שמעו את דבר המלכה לכל שרי המלך, וכדי ביזיון וקצף. אם על המלך טוב, יצא דבר מלכות מלפניו, ויקטה בדתי פרס ומדי, ולא יעבור אשר לא תבוא ושתי לפני המלך אחשוורוש, ומלכותה ייתן המלך לרעותה הטובה ממנה. ונשמע פתגם המלך אשר יעשה בכל מלכותו, כי רבה היא, וכל אנשים יתנו יקר לבעליהן, למגדול ועד קטן. ויטב הדבר בעיני המלך והשרים, ויעש המלך כדבר ממוכן. וישלח ספרים אל כל מדינות המלך, אל מדינה ומדינה, ככתבה ואל עם ועם כלשונו, להיות כל איש סוער בביתו ומדבר כלשון עמו. אחר הדברים האלה, כשוך חמת המלך אחשוורוש,
זכר את ושתי ואת אשר עשתה ואת אשר נגזר עליה. ויאמרו נערי המלך משרתיו, יבקשו למלך נערות בתולות טובות מראה. ויפקד המלך פקידים בכל מדינות מלכותו, ויקבצו את כל נערה בתולה טובת מראה אל שושן הבירה, אל בית הנשים, אל יד הגה סריס המלך שומר הנשים, ונתון תמרוקיהן. והנערה אשר תיטב בעיני המלך תמלוך תחת ושתי, והייתה בדבר בעיני המלך ויעש כן. איש יהודי היה בשושן הבירה, ושמו מרדכי בן יאיר בן שבעי בן קיש, איש ימיני, אשר הוגלה מירושלים עם הגולה, אשר הוגלתה עם יחוניה מלך יהודה, אשר הוגלה נבוכדנצר מלך בבל. ויהי אומנת הדסה היא אסתר בת דודו, כי אין לה אב ואם, והנערה יפת תואר וטובת מראה, ובמות אביה ואימה לקחה מרדכי לו לבת. ויהי וישמע דבר המלך ודתו, ובהיקבץ נערות רבות אל שושן הבירה אל יד הגיא, ותלקח אסתר אל בית המלך אל יד הגיא שומר הנשים. ותיטב הנערה בעיניו, ותישא חסד לפניו, ויבהל את אמרוקיה ואת מנותיה לתת לה, ואת 7 נערות הראויות לתת לה מבית המלך וישניה, ואת נערותיה לטוב בית הנשים. לא הגידה אסתר את עמה ואת מולדתה, כי מרדכי ציווה עליה אשר לא תגיד. ובכל יום ויום מרדכי מתהלך לפני חצר בית הנשים, לדעת את שלום אסתר מה יעשה בה. ובהגיעה תור נערה ונערה לבוא אל המלך אחשוורוש, מקץ היות לה כדת הנשים 12 חודש, כי כן ימלאו ימי מרוקן 6 חודשים בשמן המור, ו6 חודשים בבשמים ובתמרוקי הנשים. ובזה הנערה באה אל המלך, את כל אשר תאמר יינתן לה לבוא עמך, ומבית הנשים עד בית המלך. בערב היא באה, ובבוקר היא שבה אל בית הנשים. שני אל יד שעשגז סריס המלך שומר הפילגשים, לא תבוא עוד אל המלך, כי אם חפץ בה המלך ונקראה בשם. ובהגיע תור אסתר בת אביחיל דוד מרדכי, אשר לקח לו לבת לבוא אל המלך, לא ביקשה דבר, כי אם את אשר יאמר הגיא סריס המלך שומר הנשים, ותהי אסתר נושאת חן בעיני כל רואיה. ותלקח אסתר אל המלך אחשוורוש אל בית מלכותו, בחודש העשירי הוא חודש טבת, בשנת 7 למלכותו. ויאהב המלך את אסתר מכל הנשים, ותישא חן וחסד לפניו מכל הבתולות, וישם כתר מלכות בראשה, וימליכיה תחת ושתי. ויעש המלך משתה גדול לכל שריו ועבדיו, את משתה אסתר, והנחה למדינות עשה, ויתן מסד כיד המלך. ובהיקבץ בתולות שנית, ומרדכי יושב בשער המלך. הן אסתר מגדת מולדתה ואת עמה, כאשר ציווה עליה מרדכי, ואת מאמר מרדכי אסתר עושה, כאשר הייתה באומנה איתו.
בימים ההם מרדכי יושב בשער המלך, קצב בקתן ותרש שני סריסי המלך משומרי אסף, ויבקשו לשלוח יד במלך אחשוורוש. ויוודע דבר למרדכי, ויגד לאסתר המלכה, ותאמר אסתר אל המלך בשם מרדכי. ויבוקש הדבר וימצא, ויתלו שניהם על עץ, ויכתב בספר דברי הימים לפני המלך. אחר הדברים האלה גידל המלך אחשוורוש את המן בן המדתה הגגי, וינשאו, וישם את כיסו מעל כל השרים אשר איתו, וכל עבדי המלך אשר בשער המלך קוראים ומשתחווים להמן, כי כן ציווה לו המלך, ומרדכי לא יכרע ולא ישתחווה. ויאמרו עבדי המלך אשר בשער המלך למרדכי, מדוע אתה עובר את מצוות המלך? ויהי כאומרם אליו יום ויום, ולא שמע עליהם. ויגידו להמן, נראות יעמדו דברי מרדכי, כי הגיד להם אשר הוא יהודי. וירא המן כי אין מרדכי קורא ומשתחווה לו, וימלא המן חמה, ויבאס בעיניו לשלוח יד במרדכי לבדו, כי הגידו לו את עם מרדכי. ויבקש המן להשמיד את כל היהודים אשר בכל מלכות אחשוורוש עם מרדכי. בחודש הראשון וחודש ניסן בשנת 12 למלך אחשוורוש, הפיל פור הגורל לפני המן מיום ליום מחודש לחודש, 12 חודש אדר. ויאמר המן למלך אחשוורוש, ישנו עם אחד מפוזר ומפורד בין העמים בכל מדינות מלכותך, ודתיהם שונות מכל עם, ודתי המלך אינם עושים, ולמלך אין שווה להניחם. אם על המלך טוב יכתב לעבדם, ו10,000 כיכר כסף אשכול על ידי עושה המלאכה, להביא אל גנזי המלך. ויסר המלך את טבעתו מעל ידו, ויתנה להמן בן המדתה הגגי, צורר היהודים. ויאמר המלך להמן, הכסף נתון לך, והעם לעשות בו כטוב בעיניך. ויקראו סופרי המלך בחודש הראשון ב13 יום בו, ויכתב ככל אשר ציווה המן, אל אחשדר פני המלך ואל הפחות, אשר על מדינה ומדינה, ואל שרי עם ועם, ומדינה ומדינה ככתבה, ועם ועם כלשונו. בשם המלך אחשוורוש נכתב, ונחתם בטבעת המלך. ונשלוח ספרים ביד ארצים אל כל מדינות המלך, להשמיד, להרוג ולאבד את כל היהודים, מנער ועד זקן, טף ונשים, ביום אחד, ב13 לחודש 12 הוא חודש אדר, ושללם לבוז. פתשגן הכתב להינתן דת בכל מדינה ומדינה, גלוי לכל העמים, להיות עתידים ליום הזה. הרצים יצאו דחופים בדבר המלך, והדת ניתנה בשושן הבירה, והמלך והמן ישבו לשתות, והעיר שושן נבוכה. ומרדכי ידע את כל אשר נעשה, ויקרע מרדכי את בגדיו, וילבש שק ואפר, ויצא בתוך העיר,
ויזעק זעקה גדולה ומרה, ויבוא עד לפני שער המלך, כן לבוא אל שער המלך בלבוש שק. ובכל מדינה ומדינה מקום אשר דיבה למלך ודתו מגיע אבל גדול ליהודים בצום ובכי ומספד, שק ואפר יוצא לרבים. ותבונה נערות אסתר וסריסיה ויגידו לה, ותתחלחל המלכה מאוד, ותשלח בגדים להלביש את מרדכי ולהסיר שקו מעליו, ולא קיבל. ותקרא אסתר להתך מסריסי המלך אשר העמיד לפניה, ותצווה על מרדכי לדעת מה זה ועל מה זה. ויצא התך אל מרדכי אל רחוב העיר אשר לפני שער המלך, ויגד לו מרדכי את כל אשר קראו, ואת פרשת הכסף אשר אמר המן לשקול על גנזי המלך ביהודים לאבדם, ואת פת שגן כתב הדת אשר ניתן בשושן להשמידם נתן לו, להראות את אסתר ולהגיד לה ולצוות עליה לבוא אל המלך להתחנן לו ולבקש מלפניו על עמה. ויבוא התך ויגד לאסתר את דברי מרדכי, ותאמר אסתר להתך ותצווהו אל מרדכי, כל עבדי המלך ועם מדינות המלך יודעים אשר כל איש ואישה אשר יבוא אל המלך ולחצר הפנימי אשר לא יקרא אחת דתו להמית לבד מאשר יושיט לו המלך את שרביט הזהב וחיה, ואני לא נקראתי לבוא אל המלך זה 30 יום. ויגידו למרדכי את דברי אסתר, ויאמר מרדכי להשיב אל אסתר, אל תדמי בנפשך להימלט בית המלך וכל היהודים, כי אם אחרי שתחרישי בעת הזאת רווח והצלה יעמוד ליהודים ממקום אחר, ואת ובית אביך תאבדו, ומי יודע אם לעת כזאת הגעת למלכות. ותאמר אסתר להשיב אל מרדכי, לך כנוס את כל היהודים הנמצאים בשושן וצומו עליי, ואל תאכלו ואל תשתו 3 ימים לילה ויום, גם אני ונערותי אצום כן. וכן אבוא אל המלך אשר לא חדת וכאשר עבדתי. ויעבור מרדכי ויעש ככל אשר ציוותה עליו אסתר. ויהי ביום השלישי ותלבש אסתר מלכות ותעמוד בחצר בית המלך הפנימית נוכח בית המלך, והמלך יושב על כיסא מלכותו בבית המלכות נוכח פתח הבית. ויהי כראות המלך את אסתר המלכה עומדת בחצר, נשא חן בעיניו, ויושט המלך לאסתר את שרביט הזהב אשר בידו, ותקרב אסתר ותיגם בראש השרביט. ויאמר לה המלך, מלך אסתר המלכה, ומה בקשתך עד חצי המלכות ויינתן לך? ותאמר אסתר, אם על המלך טוב, יבוא המלך והמן היום אל המשתה אשר עשיתי לו. ויאמר המלך, מהרו את המן לעשות את דבר אסתר. ויבוא המלך והמן אל המשתה אשר עשתה אסתר. ויאמר המלך לאסתר במשתה היין, מה שאלתך ויינתן לך,
ומה בקשתך עד חצי המלכות? ותעש ותען אסתר ותאמר שאלתי ובקשתי אם מצאתי חן בעיני המלך ואם על המלך טוב לתת את שאלתי ולעשות את בקשתי, יבוא המלך והמן אל המשתה אשר אעשה להם ומחר אעשה כדבר המלך. ויצא המן ביום ההוא שמח וטוב לב, וכירות המן את מרדכי בשער המלך, לא קם ולא זע ממנו. וימלא המן על מרדכי חמה. ויתפק המן ויבוא אל ביתו וישלח ויבא את אוהביו ואת זרש אשתו. ויספר להם המן את כבוד עושרו ורוב בניו ואת כל אשר גידלו המלך ואת אשר נישאו על השרים ועבדי המלך. ויאמר המן אף לא הביאה אסתר המלכה עם המלך אל המשתה אשר עשת כי מותי, וגם למחר אני קראו לה עם המלך. וכל זה איננו שווה לי בכל עת אשר אני רואה את מרדכי היהודי יושב בשער המלך. ותאמר לו זרש אשתו וכל אוהביו יעשו עץ גבוה 50 אמה, ובבוקר אמור למלך. ויתלו את מרדכי עליו, ובואו עם המלך אל המשתה שמח. ויטב הדבר לפני המן, ויעש העץ. בלילה הוא נדדה שנת המלך, ויאמר להביא את ספר הזיכרונות דברי הימים, והיו נקראים לפני המלך. וימצא כתוב אשר הגיד מרדכי על בקתנה ותרש 12 ריסי המלך משומרי הסף אשר ביקשו לשלוח יד במלך אחשוורוש. ויאמר המלך מה נעשה? יקראו גדולה למרדכי על זה. ויאמרו נערי המלך משרתיו לא נעשה עמו דבר. ויאמר המלך מי בחצר, והמן בא לחצר בית המלך החיצונה לאמור למלך לתלות את מרדכי על העץ אשר הכין לו. ויאמרו נערי המלך אליו הנה המן עומד בחצר. ויאמר המלך יבוא. ויבוא המן ויאמר לו המלך מה לעשות באיש אשר המלך חפץ ביקרו. ויאמר המן בליבו למי יחפוץ המלך לעשות יקר יותר ממני. ויאמר המן אל המלך איש אשר המלך חפץ ביקרו יביאו לבוש מלכות אשר לבש בו המלך וסוס אשר רכב עליו המלך ואשר ניתן כתר מלכות בראשו. ונתון הלבוש והסוס על יד איש משרי המלך הפרטמים והלבישו את האיש אשר המלך חפץ ביקרו והרכבו על הסוס ברחוב העיר וקראו לפניו ככה יעשה לאיש אשר המלך חפץ ביקרו. ויאמר המלך להמן מהר קח את הלבוש ואת הסוס כאשר דיברת ועשה כן למרדכי היהודי היושב בשער המלך אל תפן דבר מכל אשר דיברת. ויקח המן את הלבוש ואת הסוס וילבש את מרדכי וירכבהו ברחוב העיר ויקרא לפניו ככה יעשה לאיש אשר המלך חפץ ביקרו. וישוב מרדכי אל שער המלך והמן נדחף אל ביתו אבל וחפוי ראש.
ויספר המן לזרש אשתו ולכל אוהביו את כל אשר קראו, ויאמרו לו חכמה וזרש אשתו, אם מזרע היהודים מרדכי אשר הכילותה לנפול לפניו לא תוכל לו, כי נפול תיפול לפניו. עודם מדברים עמו, וסריסי המלך הגיעו ויבהילו להביא את המן אל המשתה אשר עשתה אסתר. ויבוא המלך והמן לשתות עם אסתר המלכה, ויאמר המלך לאסתר גם ביום השני במשתה היין, מה שאלתך אסתר המלכה ותינתן לך, ומה בקשתך עד חצי המלכות ותעש. ותען אסתר המלכה ותאמר, אם מצאתי חן בעיניך המלך, ואם על המלך טוב, תינתן לי נפשי בשאלתי ועמי בבקשתי, כי נמכרנו אני ועמי להשמיד, להרוג ולאבד, ואילו לעבדים ולשפחות נמכרנו איך הרשתי, כי אין הצער שווה בנזק המלך. ויאמר המלך אחשוורוש ויאמר לאסתר המלכה, מי הוא ואיזה הוא אשר מלאו ליבו לעשות כן? ותאמר אסתר, איש צר ואויב המן הרע הזה, והמן נבעט מלפני המלך והמלכה, והמלך קם מחמתו במשתה היין אל גינת הביתן, והמן עמד לבקש על נפשו מאסתר המלכה, כי חלתה אליו הרעה מאת המלך. והמלך שב מגינת הביתן אל בית משתה היין, והמן נופל על המיטה אשר אסתר עליה. ויאמר המלך, הגם נכבוש את המלכה עמי בבית. הדבר יצא מפי המלך, ופני המן חפו. ויאמר חרבונה אחד מן הסריסים לפני המלך, גם הנה העץ אשר עשה המן למרדכי, אשר דיבר טוב על המלך, עומד בבית המן גבוה 50 אמה. ויאמר המלך, תלו עליו. ויתלו את המן על העץ אשר הכין למרדכי, וחמת המלך שככה. ביום ההוא נתן המלך אחשוורוש לאסתר המלכה את בית המן צורר היהודים, ומרדכי בא לפני המלך, כי הגידה אסתר מהו לה. ויסר המלך את טבעתו אשר העביר מהמן, ויתנח למרדכי, ותעשם אסתר את מרדכי על בית המן. ותאסף אסתר ותדבר לפני המלך, ותיפול לפני רגליו, ותף ותתחנן לו להעביר את רעת המן הגגי ואת מחשבתו אשר חשב על היהודים. ויושת המלך לאסתר את שרביט הזהב, ותקום אסתר ותעמוד לפני המלך, ותאמר, אם על המלך טוב, אם מצאתי חן לפניו, וכשר הדבר לפני המלך, וטובה אני בעיניו. ייכתב להשיב את הספרים מחשבת המן בן המדתה הגגי, אשר כתב לאבד את היהודים אשר בכל מדינות המלך. כי איככה אוכל וראיתי ברע אשר ימצא את עמי, ואיככה אוכל וראיתי באובדן מולדתי. ויאמר המלך אחשוורוש לאסתר המלכה ולמרדכי היהודי, הנה בית המן נתתי לאסתר, ואותו תלו על העץ על אשר שלח ידו ביהודים.
ואתם כתבו על היהודים כתוב בעיניכם בשם המלך, וכתמו בטבעת המלך כי כתב אשר נכתב בשם המלך, ונחתום בטבעת המלך אין להשיב. ויקראו סופרי המלך בעת ההיא בחודש השלישי וחודש סיוון ב23 בו, וייכתב ככל אשר ציווה מרדכי על היהודים ואילך שדר פנים והפחות ושרי המדינות אשר מהודו ועד כוש 27 ומאה מדינה ומדינה ככתבה, ועם כלשונו, ואל היהודים ככתבם וכלשונם. ויכתוב בשם המלך אחשוורוש, ויחתום את טבעת המלך, וישלח ספרים ביד הרצים בסוסים רוכבי הרכש והשטרנים בני הרמחים, אשר נתן המלך ליהודים אשר בכל עיר ועיר להיקרא ולעמוד על נפשם, להשמיד, להרוג ולאבד את כל חיל עם מדינה הצרים אותם טף בנשים ושללם, לבוז ביום אחד בכל מדינות המלך אחשוורוש ב13 לחודש 12 הוא חודש אדר. פת שגן הכתב להינתן דת בכל מדינה ומדינה גלוי לכל העמים, ולהיות היהודים עתידים ליום הזה להינקם מאויביהם הרצים רוכבי הרכש והשטרנים יצאו מבוהלים ודחופים בדבר המלך, והדת ניתנה בשושן הבירה, ומרדכי יצא מלפני המלך בלבוש מלכות, תכלת וחור ועטרת זהב גדולה, ותכריך בוץ וארגמן, והעיר שושן צהלה ושמחה. ליהודים הייתה אורה ושמחה וששון ויקר, ובכל מדינה ומדינה ובכל עיר ועיר מקום אשר דבר המלך ודתו מגיע, שמחה וששון ליהודים משתה ויום טוב, ורבים מעמי הארץ מתייעדים, כי נפל פחד היהודים עליהם. וב12 חודש וחודש אדר ב13 יום בו אשר הגיע דבר המלך ודתו להעשות, ביום אשר סיבירו והיהודים לשלוט בהם, ונהפוך הוא אשר ישלטו היהודים המה בשונאיהם. נקהלו היהודים בעריהם בכל מדינות המלך אחשוורוש לשלוח יד מבקשי רעתם, וישלח עמד לפניהם, כי נפל פחדם על כל העמים. וכל שרי המדינות והשטר פנים והפחות עושי המלאכה אשר למלך מנסים את היהודים, כי נפל פחד מרדכי עליהם. כי גדול מרדכי בבית המלך, ושמעו לב בכל המדינות, כי האיש מרדכי הולך וגדול. ויקעו היהודים בכל אויביהם מכת חרב והרג ואובדן, ויעשו בשונאיהם כרצונם. ובשושן הבירה הרגו היהודים והבן 500 איש. ואת פרשנדתה ואת דלפון ואת אספתה ואת פורתה ואת הדליה ואת הרידתה ואת פרמשתה ואת הריסה ואת הרידה ואת ויזתה 10 בני המן בן עמדת הצורר היהודים הרגו, ובביזה לא שלחו את ידם. ביום ההוא במספר ההרוגים בשושן הבירה לפני המלך. ויאמר המלך לאסתר המלכה בשושן הבירה, הרגו היהודים ואבד 500 איש. ואת 10 בני המן בשאר מדינות המלך מה עשו? מה שאלתך ונתן לך ומה בקשתך עוד ותעש.
ותאמר אסתר, אם על המלך טוב יינתן גם מחר ליהודים אשר בשושן לעשות כדעת היום, ואת 10 בני המן נתלו על העץ. ויאמר המלך לעשות כן, ותינתן דעת בשושן, ואת 10 בני המן תלו. ויקטהלו היהודים אשר בשושן גם ביום 14 לחודש אדר, ויהרגו בשושן 300 איש, ובביזה לא שלחו את ידם. ושאר היהודים אשר במדינות המלך נקהלו, ועמוד על נפשם ונוח מאויביהם, והרוג בשונאיהם 75,000, ובביזה לא שלחו את ידם. ביום 13 לחודש אדר, ונוח ב14 בו, ועשו אותו יום משתה ושמחה. והיהודים אשר בשושן נקהלו ב13 בו, וב14 בו, ונוח ב15 בו, ועשה אותו יום משתה ושמחה. על כן היהודים הפרזים היושבים בערי הפרזות עושים את יום 14 לחודש אדר שמחה ומשתה ויום טוב, ומשלוח מנות איש לרעהו. ויכתוב מרדכי את הדברים האלה, וישלח ספרים אל כל היהודים אשר בכל מדינות המלך אחשוורוש, הקרובים והרחוקים, לקיים עליהם להיות עושים את יום 14 לחודש אדר ואת יום 15 בו בכל שנה ושנה, כימים אשר נחו בהם. והיהודים האויבים והחודש שנהפך להם מיגון לשמחה ומאבל יום טוב, לעשות אותם ימי משתה ושמחה ומשלוח מנות איש לרעהו ומתנות לאביונים. וקיבל היהודים את אשר החלו לעשות ואת אשר כתב מרדכי עליהם, כי המן בן המדת ההגגי צורר כל היהודים, חשב על היהודים לאבדם, והפיל פורו הגורל להומם ולאבדם. ובבואה לפני המלך אמר, עם הספר ישוב מכתבתו הרעה אשר חשב על היהודים על ראשו, ותלו אותו ואת בניו על העץ. על כן קראו לימים האלה פורים על שם הפור. על כן על כל דברי האיגרת הזאת, ומה ראו על ככה, ומה הגיע עליהם. קיימו וקיבלו היהודים עליהם ועל זרם ועל כל הנלווים עליהם, ולא יעבור להיות עושים את שני הימים האלה ככתבם וכזמנם מכל שנה ושנה. והימים האלה נזכרים ונעשים בכל דור ודור, משפחה ומשפחה, מדינה ומדינה, ועיר ועיר. וימי הפורים האלה לא יעברו מתוך היהודים, וזכרם לא יסוף מזרעם. ותכתוב אסתר המלכה בת אביחיל ומרדכי היהודי את כל תוקף, לקיים את איגרת הפורים הזאת השנית. וישלח ספרים אל כל היהודים, אל 27 ומאה מדינה מלכות אחשוורוש, דברי שלום ואמת, לקיים את ימי הפורים האלה בזמניהם, כאשר קיים עליהם מרדכי היהודי ואסתר המלכה, וכאשר קיימו על נפשם ועל זרעם דברי הצומות וזעקתם. ומאמר אסתר קיים דברי הפורים האלה, ונכתב בספר. וישם המלך אחשוורוש מס על הארץ, ואיי הים
וכל מעשה תוקפו גבורתו פרשת גדולת מרדכי אשר גידלו המלך, הלא הם כתובים על ספר דברי הימים למלכי מדי ופרס. כי מרדכי יהודי משנה למלך אחשוורוש וגדול היהודים ורצוי לרוב אחיו, דורש טוב לעמו ודובר שלום לכל זרעו.